שלום, שמי אדוארדו לינה, מורה בתיכון קוגל בחולון, ומפתח את הקורס מודל משוב. אני מודה למשוב על ההזדמנות שניתנה לי לעזור לכם לעבוד עם מודל עם התלמידים שלכם. בסרטון זה אסביר כיצד לנווט בקורס של מודל. זכרו, כדי לערוך את הקורס חובה ללחוץ על כפתור העריכה. הפעלת העריכה משנה את מה שאנחנו רואים על המסך. אנחנו כאן רואים את הסביבה בתפקיד של מורים, של מורה. שימו לב, יש עריכה של הרכיב, במקרה הזה פורום. יש עיפרון שמאפשר לנו לערוך את הכותרת. ואנחנו גם רואים אייקון פלוס שמאפשר לנו לגרור רכיב למעלה או למטה. הקלקה על הוספת משאב או פעילות תאפשר לנו להוסיף משאבים במודל ופעילויות במודל. אנחנו נלמד את זה במהלך הקורס. אני אחווה את כפתור העריכה כדי שנוכל לראות את הסביבה ללא כל האייקונים האלה. עם כיבוי העריכה אנחנו רואים את הסביבה נקייה מסימנים. כמורה בקורס יש לי אפשרות להחליף את התפקיד שלי, למשל לתפקיד של תלמיד. אלה התפקידים שניתנים באופן כללי במודל. מורה, מורה לא עורך, תלמיד ואורח. במודל משוב, אורח אינו יכול לראות כלום. אינו יכול לגשת לשום סביבה. חשוב לדעת שכמורה אני יכול להעלות תוכן ולהסתיר אותו מעיני התלמידים. כאן הכל גלוי. נראה עכשיו בקצרה את התכנים של היחידות. בכל יחידה יש מבוא והסבר. את הסרטון הזה אתם תראו כאן בברוכים הבאים. למשל, ביחידה אחת יש לנו תיאור היחידה. מבוא ליחידה, הכנתי את המבוא באמצעות שיעור במודל, lesson. יש כאן הסבר מה זה שיעור במודל, מה יש ביחידה, וניתן לעבור מדף לדף. יש הסבר מה זה שיעור במודל מאוחר יותר בקורס. שלום, ברוכים הבאים לסרטון בנושא מודל, ותודה רבה לתוכנת אלמה רידר על הקראת הטקסט שפרסמתי. שלום. אני אסנת ואני הקול של אלמה רידר. אני מלמדת מספר מקצועות לימוד בבית ספר תיכון שש שנתי. אני שלום. בסרטון זה אתמקד במרכז ההדרכה של מודל משוב. הכניסה לסביבת למידה מודל של משוב. שלום וברוכים הבאים לסרטון הדרכה נוסף. תלמידים רבים. משבצת ניהול רכיבים כולל מאפשרת לי לארגן תכנים בתוך הקורס בצורה קלה ויעילה. כפי שיכולתם לראות, בקורס זה תראו הסבר באמצעות טקסטים, אבל גם הרבה מדריכים באמצעות וידאו. חלקם הכנתי בעצמי, חלקם הוכנו על ידי משוב, כמו ההדרכה, וחלקם על ידי מורים אחרים. יש גם דוגמאות לעבודה עם מודל. ביקשתי ממורים לשתף איתי כל מיני סרטונים כדי להציג את העבודה עם מודל על ידי מורים אחרים. אני משוכנע אבל שכל צוות בבית ספר יוכל להכין גם סרטונים המבוססים על העבודה שאתם תעשו בבית הספר, כי אלו הם רק דוגמאות. למשל, הוראה בנושא בתנ"ך, הוראת נושא תרגול ומטלה במודל משוב, שימוש במודל בביוכימי בכיתות ה'. צפו בתכנים, צפו בסרטונים,
וזכרו שאלה רק דוגמאות לא טובות יותר ולא טובות פחות ממה שאתם תוכלו להכין. הקורס מיועד למורים שמתחילים לעבוד עם מודל, אבל גם מורים שכבר יש להם ניסיון עם הסביבה יוכלו למצוא דברים שיעזרו לכם לעשות דברים מתקדמים יותר. אני מקווה שהקורס יעזור לכם להשתמש בסביבת הלמידה הטובה ביותר לניהול קורסים שהיא מודל. תודה רבה ובהצלחה בעבודה שלכם. בהצלחה בקורס ותודה רבה.